נום חוזר. חדשות טובות! אתה מקבל את המפתח לניו יורק! מה? אל דאגה, הוא יהיה בסדר. אתה בסדר הבא? טוב, אתם נשארים כאן ומטפלים בעניינים עד שאני אחזור. לאן שנורם הולך? לכבוד הוא לי להגיש לך את מפתח העיר שלנו. אני שמח שאתה אבא שלי. אני אוהב אותך כמו בן, אחי. אני באמת הבן שלך. צרות באות. היו המון פריצות אתמול בלילה וכל העיר חושבת שזה אתה. אנחנו מקיפים אותך, נורם. כן, שמתי לב. נורם יכול להיות הרבה דברים, אבל הוא בטח לא פושע. שבנו לי! הוא חייב לעשות כל שידרש כדי להציל את שמו הטוב. אתה גנוב? זאת רק תחפושת. אוף, זה מציק. ואת האזור הארקטי. הם גונבים לנו את הקרח. זה לא רק כמו שזה נראה. זה רק כמו שזה נראה. הם יגנבו לנו הכל ולא יישאר לנו מקום. החיות שלי ואני מזמינים את הפועלים שלכם למשחק הוקי מכריע. יש מצב שהשתגעת לגמרי? אנחנו לא יכולים נגד בני אדם. או שכן. אתם תושמדו. חיות נגד בני אדם. הצטרפו להרפתקה עם נורם בעיר הגדולה 2. האווירה כאן מחשמלת. אני לא יודע, לי נראה די מת כאן, ג'ים. אתה בכיוון הלא נכון, ריק, תסתובב. אני מסתובב, ג'ים. נורם בעיר הגדולה 2, בקרוב בקולנוע.